לחיות, לגדול בידיים טובות. אם לכבוד ט"ו בשבט, הייתם יכולים להביע משאלה שיצמח לכם בחצר עץ מיוחד. איזה עץ הייתם מבקשים? עץ חמידות! עץ פנסים! עץ צעצועים! עץ עצים! ציירו את עץ החלומות שלכם, העלו את הציור לגלריית העץ שלי שבאתר הופ, ואולי בט"ו בשבט תראו את הציור שלכם גם בערוץ הופ. חג אילנות שמח!